אהלן, אני גם עשיתי קורס תכנות אפליקציות ברשת, בווב, פול סטאק. הקורס חד משמעית הכניס אותי לתוך העולם הזה ללא שום רקע. לא, אני אישית לא עשיתי בגרויות ולא רציתי עכשיו ללמוד 4 שנים באוניברסיטה. אני מאוד ממליץ על אלעד, הוא פשוט יודע ללמד. זה מאוד חשוב בתור מרצה, מעבר ללהיות מתכנת על בקורסים האלה שזה הכל ברבק. הוא יודע לעשות את זה בצורה מקצועית, הדרגתית, איטית כשצריך, יודע להקשיב, יודע ללמד בצורה פשוט טובה. הקורס, כמו שאמרתי, הכניס אותי לעולם הזה, הביא לי כלים מעשיים, יש לי ביטחון שאני אכנס לעולם הזה גם בלי 4 שנים באוניברסיטה. זה קורס מ-0 ל-100, זה קורס 4 חודשים שאתה נכנס ברבק רק על זה, אין מה לעשות, זה הדרך הכי טובה מאשר להימרח עם זה שנה, ואשר פשוט לבזבז את הזמן. מאוד ממליץ על הקורס, על הקונספט שלו ועל אלעד.